תשכחו מי. מאמי, מה עושים הערב? הצטרפו עכשיו ל-YES Ultimate ותתחילו ליהנות מסדרות ומסרטים מהטובים בעולם, מעשרות אלפי תכנים ומכל הטוב של YES רק ב-199 שקלים לחודש כולל VOD. להצטרפות כוכבית 2080. YES, כפוף לתנאי המבצע. חיילי צהל, הקשיבו, השבוע אתם עולים על כפכפים. ארגון ידידי צהל בארצות הברית ופנמה, FIDF, יחד למען החייל, קרן ליבי, האגודה למען החייל, ואגף כוח האדם בצהל.